אוקיי, יום, קוראים לי אני. היום אני רוצה לבדוק איתכם איך אני שרה. אני הרבה פעמים חושבת שאני אוהבת לשיר, אבל אף פעם לא קיבלתי ביקורת בונה. אחר כך היה לי עכשיו דף לשיר. אני מקווה שאתם צופי יוטיוב תיתנו לי ביקורת נחמדה ויפה. ושתדעו איך כאילו להביע את זה אם אני שרה טוב, אם אני לא שרה טוב. תלמדו לי וזה נחמדו. אוקיי, נעשה. ואם אתה גבר, בוא תגנוב לי את הלב. ובכל הלב, תצעק את האוהב. תיתן מנוחה, אחוז חזק, אני שלך. בוא תוכיח שהלב שלי שייך רק לך. בזמן האחרון אתה עסוק רק בקשות, מחפש כל היום מה לקנות ומה למכור. נכון שכל ההודעות בפייסבוק זה מתוק, אך מקשר לא מדהים בשעת רחוק. בכתב הזה לצדך לא אשאר, תתחיל להתעורר, אני שווה הרבה יותר. ואם אתה גבר, בוא תגנוב לי את הלב. ולכל עבר, תצעק את האוהב. אל תיתן מנוחה, אחוז חזק, אני שלך. בוא תוכיח שהלב שלי שייך רק לך. טוב, תפעיל שלי, זה היה השיר הראשון. בואו נשאיר את השני, כי נראה לי שהראשון בעיה מתמיד. טוב, עוד לא חשבתי על זה. זוהי במק לחברים הכי טובים, עם ג'ימו וסני ממציאים משחקים, מיקבלי ומונדו מהם נטרפים. העולם של מיקמה כולם עושים חיים. עם מיקמה, אוקיי, זה היה הסרטון השני. עכשיו נשאר השיר האחרון, החביב. הפעם אני באמת חושבת שאני אשאר אותו מכל הלב, ובאמת אם אני זה יהיה כאילו עושה משהו לא בסדר בשירה שלי, אני די מצפה שתגידו לי, אוקיי? רגע, קראתי איזה שיר המטה רגע, לא שיר, תחשבי תפעיל. טוב. אוקיי. זה שיר שאני כרגע ממציאה מהפה. רגע. טו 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 טו. יש אחד שאותי מחשב ואותי רק אוהב מכל הלב, כי זה אתה האחד והיחיד. כן, אותך אני רוצה ולעולם ואל אחיד, כי האהבה שלך אליי היא לא חבל דק, חבל עבה כל כך עזה, שאפילו אם תחתוך אותו הכי חזק בכוח לא תצליח לחתוך
את חבל האהבה שלי אליך, חבל האהבה שלי אליך. אני איתך יושבת, זה כל כך מה למצוא חיים, כל כך טובים, משונים, כל כך יפים, מעורבים, בין בית של עשירה ובין מקום גדול ובו קצת אהבה. נמשיך לקחת קצת אהבה ממני בכל פעם, לטרוח ולא לשכוח, כי עכשיו אני מאחלת לכם צופי יוטיוב שנה טובה. צופי יוטיוב, ביי. אני מקווה שתקשיבו בתגובות בנדיבות ותנסו לא לפגוע בי, כי אחרי ביקורת אחת קטנה לא טובה אני מתחילה לבכות. בבקשה, אני כולה בת 10. ביי יוטיוב, ביי.